אז אנחנו עכשיו בעוד משחק, זה גבוה מדי. אנחנו עכשיו בעוד משחק, ובואו נראה את המנהלים של אמבר. קיבלתי אותה שמשום ממתן סטאר אגדי, שקיבלתי פעמיים מתן סטאר אגדי ביום אחד, אז בקיצור, אני מעלה את המיומנות של אמבר לארד 1. חשף אותי, אני צריך להיות חכם. אוקיי, בואו נראה מה נעשה. בואו נראה. וואי, פגעתי בפעם. אבל לעבר עוד את אחריה. אני שהחצים נגד אחריי. יו! אני בסוף. Wow, so much heat. אני בסוף, מה הסיכויים? מה הסיכויים בסוף שמישהו בא לכאן? ופגעתי הוא יכול להיות שאנחנו ננצח, לא אנחנו מנצחים. מה יש פה? בואו נראה אם העלינו את המיומנות לערד 1. עוד 8 נקודות מיומנות. טוב, לא נורא. עכשיו, לא טוק טוק. אני קורא לזה טוק טוק, לא יודע איך אתם קוראים לזה, אני פשוט קורא לזה טוק טוק. למרות שקוראים לזה טרופ, אבל מישהו אמר לי, אבל אני קורא לזה טוק טוק. זה יותר קל לזכור. בואו נראה אם עכשיו אני אצליח. מיקו. אי אפשר לנצח את מיקו. זה למה. הוא כל רגע מתופס. כי הוא... הבנתם, בקיצור, אבל אי אפשר לנצח אותו. זה נכון החתול הזה שעומד לצאת בעוד עונה, בעונה החדשה של ברול סטארס? מה מסתבר? חקרתי קצת, והוא החתול של שלי שמראים כל הזמן. שיש לחתול וזה, או בסקינה של המכשפה, של החתול המכשפה שלה, של שלי, אז מראים שם חתול על כתף. אני די מהיר למישהו שמות. באמת. לא היום, כמו שנקרא. טוב, בואו נראה אם המשחק הזה נביא את זה לארד 1. זה מזכיר, אם לא נרשמתם לערוץ, תצאו מהסרטון, תשימו פעמון לייק וסאבסקרייב. לא אמבר, לא עוד אמבר. טוב, בואו נראה מי השניים טובה. אני הטובה פה. אני טוב, לא טובה. נו באמת. טוב. עוד קצת. יואו.
איזה מזל, איזה מזל. נתתי אותה. Still on fire over here! Wow, so much heat! מעניין אם זה שורש את הבועה. This is fine. לא, נו באמת. נו באמת. בואו נראה אם הפעם נצליח להעלות את אמבר לרד אחד. בואו נראה אם הפעם אני אגיע לגם 18,900 גביעים. And the burning continues. בקיצור, וואי. לא תפתרו. Burnt out. בוא נראה. Muy caliente. מצבנו לא מתקדם לכלום. בוא ננסה להעלות את אמבר לרעד אחד, לארד אחד. Does anyone have a fire extinguisher? Wow, so much heat. Wow, so much heat. You want to לא, לא. התחלתי להגיד הכל יהיה טוב. יואו, איזה מזל. אני חושבת שדק תמיד מצילה. לא רק אותי, גם אותו. יואו, הפעם אני אעלה מיומנות. כזה קרוב. יש, עליתי לארד אחד. נצלם.